ליטר חלב אחד, 300 גרם שוקולד מריר, 150 גרם שוקולד חלב, מקל אחד, מקל אחד, וניל, חצוי, ליטר, 300 גרם שוקולד מריר, מוציא את הגרגירים, את התרמיל, בדיוק, פותחים, חוצים לשניים, מגוררים את כל התרמיל, מרתיחים את החלב עם המקל וניל, ומוסיפים גרם אחד של קינמון. זה משהו כמו חצי כפית מחוקה של קינמון תחון. אבל באיכות טובה, כזה לא ישן ישן. מרתיחים את שלושת החומרים האלו ביחד, חלב, וניל וקינמון. לאחר רתיחה, מסירים מהאש, שופכים על גבי קערה עם שני השוקולדים, מערבבים עם הטריפה כדקה. מי שיש לה בלנדר מוט, כמו שיש פה האדום למעלה, מאוד מאוד חיוני, מעבירה את זה למד ליטר צר, או למתקן כזה כמו כוס ארוכה, כמו של בלנדר, ומסיימים כדי ליצור תערובת הומוגנית. כשרוצים להגיש, מומלץ להגיש את זה ב-70-80 מעלות, קצת יותר חם ממה שעכשיו. מה שחשוב, מי שרוצה לשדרג, לא להוסיף יותר שוקולד. מי שרוצה לשדרג יכולה להפחית מכמות השוקולד חלב ולהמיר את זה במריר כדי שזה יהיה יותר חזק, לא להוסיף יותר. ומי שרוצה עוד לשדרג יכולה לקחת כוס אחת מהליטר חלב, להוריד ולהוסיף שמנת מתוקה במקום. עוד פעם, הליטר חלב נשאר מאסטרפיס, ממנו אנחנו תמיד יורדים. הפורמולה הראשית, ליטר חלב, השוקולד מריר 300, השוקולד חלב 150. תמיד יחס של 1:2. זאת אומרת, חלב קטן, מריר יותר. כי זה מה שנותן את הטעם. לא מוסיפים סוכר. אוקיי? לנושא התבלינים, אני חייב לומר, במקום הזה, יש את אנג'לינה בפריז, שאת שמעת, מכירה, זוכרת. יש להם שוקולד שנקרא משקה שוקולד שו, זה השוקולד חם. הם אוהבים לעשות את זה בקצת קינמון, בעיקר וניל, שזה הטעם החזק, והשוקולד, שגם בכל שוקולד יש וניל. מי שרוצה לעשות את זה טיפה ארומטי, טיפה ספייסי, יכול להשתמש בהל, יכול להשתמש בכוכבי אניס, יכול להשתמש בהמון המון מוצרים, שבסופו של דבר, מתי שמים אותם? בזמן שמרתיחים את החלב. לא אחרי, רק כן, בדיוק, מקבלים את הטעם וזהו. בפריז יש שתי מקומות שהם מאוד מאוד ידועים בשוקולד חם שלהם. אחד זה אנג'לינה, שיש גם ברו דה ריבולי, אחד מהרחובות הראשיים. והשני זה ז'אק ז'נה, שנמצא במראה. ז'אק ז'נה במראה, ידוע גם שיש לו משקה שוקולד חם שקר מאוד בחוץ. זה המשקה. בוש, טכנולוגיה לחיים.